שלום לכולם, כאן שוב אמיר. היום אנחנו בעצם נעשה סרטון שמסביר לנו על מערכת הניהול של אתר הוורדפרס שלנו, שבעצם היא מערכת הניהול האחורית של האתר שלנו. שם אנחנו נוכל בעצם לבצע כל פעולה, החל מהפעולות הפשוטות של כתיבת פוסט חדש או עמוד חדש, עד בעצם תוספים מתקדמים ושימוש במערכות מתקדמות. בסך הכל מדובר על מערכת מאוד מאוד נגישה, מאוד מאוד קלה, מאוד פשוטה לתפעול, ככה שגם אם אליכם רקע שקודם בתחום, בבניית אתרים, אתם יכולים להסתדר איתה בקלות באמצעות הסרטון הזה. עכשיו, חשוב לי להעביר, היתרון הגדול של וורדפרס חוסך מאיתנו את העבודה עם קודים, חוסך מאיתנו בעצם דברים שהיו פעם נחשבים מאוד מתקדמים, היום הפכו להיות עבודה פשוטה ממש כמו בעבודה עם וורד או עם כל בעצם מערכת דומה לו. אז בואו אנחנו נתחיל אולי בשלב הראשון, נעשה ככה הסבר קצר על המבנה של האתר וניכנס אליו. קודם כל, החלק העליון שאנחנו רואים, אנחנו לוקחים פה את אתר הקורס כדוגמה, החלק העליון אנחנו מדברים על חלק שנקרא בעצם תפריט ראשי. תפריט ראשי מורכב אך ורק מעמודים ומקטגוריות, אוקיי? כדי ליצור עמוד חדש, אנחנו כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה או לבחור באפשרות של חדש או ללכת לאפשרות של עמוד ולבחור באפשרות של עמוד חדש. מדובר על תהליך כל כך פשוט שיכול לקחת ממש שניות או דקות בודדות. אז אני ארשום אמיר ניסיון, פה אנחנו נוסיף את כל המלא שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לרשום מה שאנחנו רוצים, כמה שאנחנו רוצים, אין הגבלה. יכולים להשתמש בכל אחד מהעזרים הרגילים כמו מרכוז, כמו הגדלה. יש פה לנו כותרת ברמה H2, H3, זה סדר גודל, שהגודל של הגופנים באתר. יכולים כמובן לצבוע, להדגיש, קו תחתון, כל האפשרויות האלה פשוט מאוד מאוד. אנחנו רוצים להוסיף תמונה, כל מה שצריכים לראות זה לעשות אוסף מדיה, העלאת קבצים ופשוט לבחור מהמחשב שלנו תמונה. הנה סתם לצורך הדוגמה אני אתיק פה תמונה. אנחנו יכולים להוסיף על התמונה טקסט, לא חייב, אנחנו יכולים לקשר את התמונה לעמוד חיצוני וזהו. אנחנו יכולים גם את התמונה בעצם להגדיל, להקטין, למרכז, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד נוח. אז זה כל העניין של יצירת עמוד. עכשיו שימו לב, בתחתית העמוד יש לנו את התוסף של SEO שעליו הסברנו בנפרד, חשוב למלות אותו לפי מילות המפתח, לתת תיאור קצר לגוגל. זהו, זה כל התהליך, מאוד מאוד פשוט. אנחנו לוחצים לפרסם ובעצם העמוד שלנו מוכן. עכשיו, יכול להיות שבוורדפרס לא הגדרנו שהעמוד יופיע באופן אוטומטי, יכול להיות שכן. אם אנחנו נעשה רענון לדף, אנחנו נוכל לראות שמצד ימין יש לנו את כל העמודים. אז הנה אנחנו רואים פה את העמוד שלי, אמיר ניסיון, והנה העמוד שהוספנו ממש תוך מספר שניות. עכשיו, אותו דבר עם פוסט. פוסט בניגוד לעמוד זה משהו שיכול להופיע לפי קטגוריה. כל הפוסטים בעצם אנחנו יכולים לאגד אותם תחת קטגוריה אחת, אוקיי? והם מופיעים לנו פה. התהליך של פוסט הוא כמעט זה, אנחנו פשוט בוחרים באפשרות של פוסטים, פוסט חדש, ואנחנו נעשה גם כאן אותו דבר, ניסיון, ופה אנחנו נרשום מה שנרצה, היינו יכולים להוסיף תמונה או לא, זה לא ממש משנה. פוסטים, היתרון שאנחנו יכולים להגיד אותם תחת קטגוריה. אתם רואים, יש לנו פה קטגוריות של קורס שיווק, אנחנו יכולים ליצור קטגוריה חדשה ולקרוא לה ניסיון, פשוט ללחוץ Enter, הם יוסיפו לנו אותה, ולאגד את כל הפוסטים תחת אותה קטגוריה, לפרסם. זה כל התהליך, מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד קל. עכשיו, בחלק מהיתרון שבחלק מהתבניות, אתם רואים פה הגדרתי את כל הפוסטים שיהיו בדף הבית. הגדרתי פוסט שנקרא שיווק באינטרנט, וכל הפוסטים תחת דף הבית. ואת העמודים אני לרוב מכניס בתפריט ראשי, שאנחנו כבר נגיע ונסביר איך אנחנו עובדים איתו. אז הסברנו שתי דברים ראשונים, פוסט ועמוד. עכשיו, אם אנחנו רוצים להטמיע סרטון, הרבה פעמים אנשים מכינים סרטון ביוטיוב ורוצים להטמיע אותו באתר, או סתם בעצם סרטון שאנחנו רואים. להטמיע אותו זה אומר בעצם לקחת
ולשים אותו באתר שלנו. אז בוא ניקח סתם דוגמה, אני רוצה להטמיע סרטון של בוב מרלי לצורך הדוגמה. כל סרטון שאנחנו רק רוצים. Board meeting is tomorrow and they're totally clueless. כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי להטמיע כל סרטון זה לבחור באפשרות של שתף, הטמיע. אוקיי, פה במקרה הזה אנחנו רואים שזה הושבת, אבל אם אנחנו נלך לערוץ שלי אנחנו נראה שאנחנו נלחץ פה מצד ימין, נבחר בערוץ שלי, נראה שהסרטונים שלי כן נגישים. סתם נבחר באפשרות של אחד מהסרטונים כמו שהסברתי, נבחר באפשרות של שתף, הטמע, ונעתיק את הקוד כאן. אוקיי, עכשיו שימו לב שהוא נותן לי הטמעה בכל מיני גדלים, אנחנו יכולים גם לשנות את זה ידנית, אבל לקחתי, העתקתי את הקוד הזה. אני בוחר באפשרות שלא של עורך ויזואלי אלא של עורך טקסט. פה אני יכול להדביק את כל הקודים של HTML. אוקיי, ואני אחזור עורך ויזואלי, אני אראה גם שהוא מופיע כאן. אותו דבר כל קוד אחר של HTML, אם לדוגמה אנחנו רוצים ללכת ולהדביק לנו טופס של צור קשר לאתר בתוך הדף עצמו, אנחנו נבחר באפשרות של פורמוס, גם כאן באפשרות של HTML. זה אותו דבר בכל אחד מהמערכות דיוור, רשימות דיוור. נעתיק פה את הקוד ונראה שהוא מופיע לנו הטופס צור קשר, נעשה עדכון כדי לראות שזה באמת עובד נכון. בואו נבדוק, יש לנו באפשרות בחלק העליון הצג פוסט, או פה בחלק הזה תחתון, אנחנו נבדוק אותו איך הוא נראה. הנה בבקשה, יש לנו סרטון שעובד, טופס צור קשר. אז זה כרגע ככה עשינו שתי דוגמאות להסבר של דף חדש, של עמוד חדש סליחה, ושל פוסט חדש. הסברנו איך להעלות תמונה, איך אנחנו מוסיפים מלל. יש לנו פה עוד כל מיני אפשרויות, אנחנו יכולים להוסיף קישור, לדוגמה אנחנו רוצים לרשום אמיר, לקשר אותו, אנחנו יכולים פשוט ללחוץ על האפשרות הזאת ולקשר אותו לכל דף שאנחנו רוצים, נגיד הקישור הזה. אנחנו יכולים לבדוק שהיא, לפתוח אותה בחלונית חדשה. יש לנו כרגע קישור, תהליך מאוד מאוד פשוט. עכשיו, כמו שהסברתי, זה החלק הראשון שאתם צריכים להכיר, איך לעשות עמוד חדש ואיך לעשות פוסט חדש. עכשיו, אם אתם רוצים לדאוג שהעמוד יהיה בחלק העליון של התפריט, אתם צריכים ללכת לאפשרות של עיצוב תפריטים. אוקיי, אנחנו יוצרים תפריט חדש, זה תהליך שלוקח ממש שניות בודדות. אתם יכולים להוסיף עוד תפריט. אתם רואים לי כרגע במקרה הזה יש כבר תפריט. חלק העליון זה תמיד נקרא תפריט ראשי, ואני יכול להוסיף קטגוריות. אתם רואים אותי את הקטגוריות, אני אסמן את הקטגוריה החדשה שהיא ניסיון ונבחר להוסיף לתפריט. אני רואה שהיא הוספה, אני רוצה להוסיף עמוד, אני יכול לבחור את העמוד החדש שהוספנו, אמיר ניסיון, ואפילו קישורים כלליים, אני יכול להוסיף סתם קישור ולתת לו טקסט כמו שאני עושה בדף הבית. תכף את הדוגמה את זה, נעשה קישור ניסיון ונעתיק פה את הכתובת, נעשה להוסיף לתפריט. הנה הוספנו שלוש אפשרויות פשוטות במהירות. אם אני אעשה שמור, ירענן את הדף, כל דף באתר זה מופיע בגלל שזה תפריט עליון. אני אראה את השלוש אפשרויות, גם את התוסף, גם את הקישור, גם את הפוסט, גם את העמוד סליחה וגם את הקטגוריה. טוב, אז זה לגבי התפריטים. עכשיו, דבר נוסף שחשוב להכיר זה התפריט צידי. כל מה שיש פה מצד ימין בתפריט הצידי נקרא widget. קודם כל אנחנו לבצע מחיקה של מה שעשינו מקודם, של התפריטים המיותרים. ונעשה שמור והוא יחזור למצב הטבעי שלו. ואמרנו אנחנו רוצים בעצם לשנות את התפריט הצידי, אנחנו נבחר באפשרות שנקראת widgetים. widgetים זה בעצם כל האפשרויות שיש לנו פה, אם זה דף התחברות לאתר, אם זה קבוצת פייסבוק, אם זה widgetים אוטומטיים. אז בוא נראה,
הנה אנחנו רואים שזה הפריימרי סיידבר, שזה צד ימין. אנחנו יכולים להוסיף גם פוטר, שזה בעצם החלק התחתון, כל מיני תוספים. איך אנחנו עושים אותם? יש לנו תוספים מוגדרים מראש, כמו ארכיון שיכול לסייע לנו את כל הפוסטים לפי חודשים, כמו ווידג'ט שנקרא פוסטים אחרונים, שמופיע לנו כל הפוסטים האחרונים. אנחנו יכולים לבחור שזה יהיה 5 פוסטים אחרונים, 10 או יותר, שורת חיפוש לאתר, כל העמודים החדשים, אוקיי? ואם אנחנו רוצים להוסיף קוד של צור קשר לאתר, אנחנו פשוט צריכים לגרור קובץ טקסט. קובץ טקסט זה קובץ ריק, שבעצם אנחנו יכולים להטמיע עליו את ה-HTML. אם לדוגמה רצינו טופס צור קשר, אנחנו יכולים להעתיק את זה, ובתוך הווידג'טים להעתיק את הקישור. פה אנחנו יכולים לרשום גם מלל קטן, צור קשר איתנו. אוקיי, לעשות שמו, הוא יופיע. להוסיף את התגובות האחרונות, לוח שנה, תגיות, קטגוריות, כל מה שאנחנו רוצים. אנחנו יכולים, בואו אנחנו נעשה ככה רענון כדי לראות שזה באמת הוסיף לנו. הנה, יצרו איתנו קשר, תהליך מאוד מהיר. אותו דבר עם הפייסבוק, אתם רואים, יש לי, התחברו לעמוד הפייסבוק. זה קוד פשוט שאני אשים לכם אותו, שבאמצע שלו אתם פשוט מעתיקים את הכתובת של הדף פייסבוק, יכולים לשחק עם הגודל, וגם זה מופיע, קוד פשוט וקל. אז גם את זה אנחנו נמחק עכשיו כי עשינו אותו לניסיון. מה עוד? אז הסברנו בעצם על החלק העליון, תפריט עליון, הסברנו על תפריט צידי, הסברנו על פוסטים, איך מעלים סרטון, איך בעצם מעלים תמונות. יש לנו קצת אפשרויות יותר מתקדמות, שבעצם אנחנו יכולים להיכנס לעמוד התוסף שלנו כאן. אנחנו רוצים להחליף עיצובים, אנחנו יכולים לבחור בירקות עיצוב ובעצם להעלות, יש לנו הוספת חדש. אנחנו יכולים לבחור את התבניות שכבר קיימות לנו באתר שהשתמשנו בעבר, או לבחור הוספת חדש ובעצם להעלות מהמחשב שלכם. אתם יכולים להוריד מכל אתר של תבניות תבנית שאהבתם, פשוט לרשום תבניית וורדפרס בגוגל ולהוריד ולהעלות. תוספים מאוד מאוד חשוב, כל התוספים, כמו תוספים של רשתות חברתיות, תוספים של קידום אתרים, All in One SEO, Analytics, כל תוסף שאתם רוצים. רוצים לבנות גלריה ייחודית באתר, זה מאוד מתאים, אז מאוד חשוב. תגובות, אתם יכולים לאשר תגובות, אתם יכולים תגובות מסוימות שלא אהבתם להוריד אותם. אז זה בעצם כל הדברים העיקריים החשובים. בואו נעבור אליהם שוב בזריזות. אחד זה פוסטים, השני זה עמודים. עיצוב, יש לנו את האפשרות של להוסיף ערכת עיצוב, שבעצם התבנית של האתר שלנו. התאמה אישית זה משהו שפחות אני ממליץ לגעת כרגע. ווידג'טים זה התפריט הצדדי כמו שהסברנו, ותפריטים זה התפריט העיקרי לרוב. תוספים לאתר, אנחנו יכולים להוסיף משתמשים, אנחנו רוצים לתת משתמשים בגישה חלקית. לעשות גיבוי, אנחנו יכולים לעשות ייצוא של כל מה שיש לנו באתר, ובעצם זה נותן לנו גיבוי נוסף. אוקיי, אתם רואים יוצא, וזה יוצא לי כקובץ רר, אז הנה אני אראה לכם איך אני עושה את זה. אני רוצה לייצא הכל, בוחר באפשרות של ייצוא, ומוריד אל המחשב קובץ שאותו אני יכול לשמור, וכל הגיבוי של האתר נמצא עליו. הגדרות זה בדרך כלל כל התוספים. אני יכול לעשות הגדרות כלליות כדי להחליט האם אני רוצה שבעצם את השם של האתר בחלק העליון, תיאור האתר קצת מתחתיו, כל מה שאנחנו רוצים, הכתובת אימייל שלנו, האנליטיקס, כלי הסטטיסטיקות לאתר, כל דבר שאנחנו רוצים. עוד משהו שבעצם מאוד מאוד מומלץ להכיר זה אפשרות קריאה. אנחנו יכולים בעצם להציג עמוד אחד באתר. יש עמודים, יש אתרים שאנחנו רואים רק עמוד אחד, לרוב אתרי תדמית, ויש אתרים שאנחנו רואים פוסטים. אתן לכם דוגמה. אתר, אחד האתרים שלי, קש אונליין, וזה אתר שמציג פוסטים. כלומר, כל הזמן אני רוצה שהפוסט החדש ביותר יהיה בחלק העליון, ואחריו, עוד ועוד פוסטים. אוקיי, אז אתם רואים, זה כל פעם בסדר יורד. ואנחנו יכולים לבחור עמוד. שהוא בעצם אפשרות שרק העמוד הראשון יהיה ושאר העמודים יהיו מצד ימין או בקישורים אחרים. אז זה בהגדרות קריאה, אנחנו יכולים לקבוע אם זה סטטי או אם זה כל הפוסטים, כמה פוסטים אנחנו רוצים.
זהו, מגוון מאוד גדול של אפשרויות, מערכת סופר נוחה, מאוד מאוד מומלצת העבודה. זה הסרטון על וורדפרס. יש באמת הרבה מאוד הדרכות בקורס הזה שילמדו אתכם קצת יותר לעומק על המערכת. מערכת מדהימה שאני מאוד מאוד ממליץ לעבוד איתה. זהו, תודה רבה לכם, אנחנו נתראה בסרטון הבא.